לאדם נראה לפעמים, בואי נה, איך, מה, איך יהיה, מה יהיה? על מי אתה שואל שאלות? על מי אתה שואל שאלות? על מישהו שבמאמרו, בעשרה מאמרות, עשר אמירות, הוא ברא את כל הגלובוס הזה. ואת כל הגלקסיות, לא גלובוס. הכדור שלנו זה הטניס שבתוך המערכת. זה לא הכדורגל, זה, אתה יודע, זה פינג פונג של השולחן, אפילו לא, הוא, אתם יודעים, הג'וק. מי שמסתכל על הגלקסיות, רבותיי, הכדור הזה הוא אפילו לא אבק. גרגיר אבק גדול ממנו. וכולנו לכדור הזה ורבים עליו. והגלקסיות, הגלקסיות מסתכלות עלינו ורואו, מי זה המטומטמים האלה שם? על מה הם רבים המדרובים האלה? תגיד, מי זה שם המטומטמים האלה? תראו לעצמכם, אם הגלקסיות ככה אנחנו נראים, איך מסתכלים עלינו מלכי השרת? את המטומטמים האלה. על מה הם רבים? על החנייה. על מה הם רבים? משוגעים! משוגעים! רבותיי, בורא עולם ברא את כל העולמות כולם בשביל מי? בראשית ברא אלוקים, בראשית בשביל ישראל שנקראו ראשית, ברא את כל העולם כולו. הכל בשבילך, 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 בשבילנו. שמה? שנשמור את התורה שלו. אז יש לו בעיה לתת לך תבואה? תגיד, אתה מסתלבט? אנשים שואלים, איך? מה, הוא קרא את הים? איך? הוא לחץ על השלט. מה הקשקוש הזה? מה זה איך? הוא ברא את העולם, הוא ברא את העולם, הוא ברא את הים. יש לו בעיה להגיד למה הם זוזו? לא יודע, אנשים רציניים? מה, מתים יקומו? איך? איך את קמה בבוקר? איך? זה יושן וזה יושן. אני שואל אתכם שאלה, מה יותר קשה? מה יותר קשה? מה הם צריכים יותר להתפעל? שתינוק נולד או שמת קם? ודאי שהם צריכים להתפעל יותר מתינוק שנולד. איזה הוא חכם הרואה את הנולד? זה החכם. וואו, נולד, תראה תינוק מכלום. איך נהיה תינוק, ריבונו של העולם? נכנס לרחם, הוא נכנס... רבותיי, זה נכנס מיקרוסקופי. אין לזה לא התחלה ולא סוף, זה פשוט כלום. טיפת מים, זה לא טיפה אפילו, זה כלום. זה כלום שבכלום. מהכלום שבכלום הזה אתה רואה 1-200 קילו. מאיפה אתה באת? מזה. איך יצאת משם ים זרום? כל זה, כל הבטטה הזה יצא משם. כל הבטטה הזה יצא משם. אז אתה שואל שאלות? אז אתם שואלים איך יכול להיות שמת קם? מת, מה חסר לו? יש לו אף, יש לו פה, יש לו אוזניים, יש לו רגליים, יש לו מערכות פנימיות, הכל בפנים, הכל יש. מה בסך הכל צריך לעשות? להגיד לו, קום, הוא קם. למה אתה מתפלא ממת שקם? מה כל כך פלא? חיי מתים. וואו, מה אתה רציני? מת יקום? מת יקום. שתינוק נברא זה הרבה יותר חזק.